שקיים פה משהו לא מובן, זיכרונות של ילד מהגן, יש הסבר לדרך ללא סוף, יש דברים פשוט אפשר לראות. קוראים לי לויס, בין החבר'ה קוראים לי לויס. את הים, את הצמח ואת הצל, ראיתי הרבה, זה קל ראיתי הרבה בחיים. הייתי פשוט למעלה, סיטואציה הרבה יותר טובה. ירדתי, עוד הפעם עליתי, עוד הפעם. אלכוהול, הרבה קשור לכל הנושא הזה. וכך זה יהיה. הרבה אנשים מכירים אותי מהכיכר, זרוק. אחרי ים בקבוקי של וודקה. לא לשנות, לא לגעת. הייתי קם בבוקר, מה זה בוקר? מחפש את הוודקה. מחפש את הוודקה וזה פותר לי את כל הבעיות. שכחתי מיליון פעם את עצמי. מי אני בכלל? מה אני? האלכוהול הורס גם את התאים של המוח, לא רק את העצבים. אז אתה שוכח דברים. מאוד רציתי לכתוב משהו, אחרי תקופה ארוכה שלא לא כתבתי, שנים. וזה יצא. הצטבר, כל מה שעבר עליי הצטבר, פשוט יצא מה שיצא. עדיף לשמוע את זה. הרוח שקיים גם לי, חפות תרופות אצלי עמוד בלב. בזמן האחרון התחלתי להופיע בלוגוס בימי שישי, וטוב לי עם האנשים האלה. גם פה זה יקרה, לא לשנות. העתיד שלי זה מוזיקה, אז אם אני ארוג את עצמי באלכוהול, שום דבר לא יצא. לא מוזיקה ולא בטיח, ישכחו אותי טיק-טק. אני עדיף שלא ישכחו אותי טיק-טק. זהו זה. הבלוז של לויס מופיע בימי שישי בלוגוס כאן בתל אביב. אנחנו מסיימים כאן, נתראה ביום חמישי ב7:30 בערוץ 3. ערב טוב לכם מאולפני תבל.